עכשיו לרדה זורבי, ושהיא השותפה שלי ליום עיון, לכנס הזה. היא מייסדת ומנכ"לית קבוצת בוקרה התקשורת. אתר בוקרה שבראשו היא עומדת הוא פורטל חדשותי המסקר מגוון תחומים בארץ ובעולם. מדי יום נרשמות באתר מיותר מ-850 אלף כניסות, וזה הרבה. אני למכון יש גם אתר, ואני יודע להעריך את ההשפעה של הכניסות האלה. 62% מן הארץ והשאר מהעולם הערבי. האתר נחשב למוביל ומשפיע על סדר היום, ומקדם מגוון פרויקטים חברתיים כגון חברה משותפת, הגנה על ילדים ובני נוער, עסקת נשים ובריאותן. משרדי האתר ממוקקים בעיר נצרת ובעיר השכנה נוף הגליל, שהיה פעם, מי שלא יודע, נצרת אלית. זועבי נולדה וגדלה בחיפה, סיימה את לימודיה במקצועות התקשורת, השפה האנגלית, ועבדה בעבר בכל ישראל, בערבית ובטלוויזיה הישראלית. רדה עוסקת היום בפילנטרופיה ונחשבת מייסדת ופעילה בכמה ארגונים חברתיים בחברה הערבית, ביניהם קרן מסירה, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. מסירה. אנשים עם מוגבליות, כן. ולמען אנשים עם מוגבליות בחברה הערבית, קרן יסמין, הארגון המוביל בישראל לקיבודום הכלכלי של נשים בעלות עסקים מרחבי הארץ, היא חברת הנהלה בארגון קפיטליזם קשוב, בניגוד לקפיטליזם חזירי, אני מניח. נכון. חברת הנהלה בקרן לאוטמן לחינוך ודמוקרטיה ועוד עמותות וארגונים שונים. לאחרונה הצטרפה לפורום אנשי עסקים לשתה בין ישראל ואיחוד האמירויות הערביות. בהזדמנות זו לנו יש שותף באיחוד האמירויות, מכון טרנד, ורדה תדבר אלינו על השפעת המדיה החברתית על החברה הערבית. בבקשה רדה. צהריים טובים, או אחר צהריים טובים לכולם. אני כן רוצה להודות קודם כל לצוות של המכון ולכל אלה שעבדו על זה. חשוב לציין שהנוכחות של החברה הערבית בדיון הזה שנוגע לסדר יום אזרחי בישראל, בוודאי ביחס לאסטרטגיה וביטחון לאומי, היא נוכחות חובה וצו השעה. אנחנו נמצאים כאן בזכות ולא בחסד, ואני התחלתי עם זה כי אתמול היו הרבה פניות של חברים ואנשים שאני מעריכה וביקשו שאני אחרים את היום הזה או פחות או יותר לא להשתתף, ואני אישית דחיתי כי לא ראיתי בזה תשובה או התנהגות לגיטימית. אם אני מבטלת השתתפותי בגלל אחד המשתתפים או אחת המשתתפות בתוך היום העיון הזה או הכנס הזה, כי אם אני לא משתתפת אני לא אצליח לשנות את התמונה, אני לא אצליח באמת להיאבק למען זכויות האזרחים הפלסטינאים בתוך מדינת ישראל. אם אנחנו נעסוק בהחרמה אנחנו לא נצליח גם לשנות את התמונה, לכן לקחתי אחריות ואני אמרתי זה חשוב באמת להתייחס לאותם חודשים קודמים ולאותו משבר שהיה וטלטל את כולנו. אז ללא ספק כולנו חווינו פחד, תסכול ואי ודאות ואי ביטחון גם בתקופה האחרונה. אותו פחד ואותו תסכול שעברה החברה היהודית, אותו דבר החברה הערבית. אמנם חשוב לציין שכל ההתנהגות שהייתה וכל מה שהיה בתוך החברה הערבית, במיוחד בערים המעורבות, זה בא מתוך פערים, הדרה, אפליה של שנים, והתנקז בשבוע אחד. אז יש אלו שכן ידעו באמת להתנהג בשעת אמת מנהיגים בתוך הערים המעורבת, יש אלה שנפלו בזה, ולצערי קרה מה שקרה, ואני חושבת שהצלקת שקיימת היום זה מפצעים שהיו, וצריך באמת לדעת איך לרפא, ועל מנת באמת לטפל בדברים האלו,
צריך לדאוג להכין תשתית אסטרטגית לצמצום פערים במגוון תחומים, על מנת להתנהג שווה בשווה לכלל האזרחים. אחרת אנחנו לא באמת נוכל להצליח להשיג לא ביטחון וגם לא להקפיד ולהדגיש את הערכים של חיים משותפים. חשוב לציין כאן, האחריות של ההנהגה הייתה חשובה, והאחריות גם של התקשורת ושל מה שקרה בסושיאל מדיה, גם הייתה לה חשיבות רבה. אני יכולה להגיד שלצערנו הרב, וכמו כשידוע לכולנו, התקשורת ובמיוחד העברית, היה לה תפקיד חזק באמת בלתת דעה וסטיגמה, וגם לא רק, אלא גם להסיט ולנצל את המשבר באמת לקדם אג'נדות, וזה הייתה, זה היה באמת, אני, זה היה צו שמעיד על מצוקה באיך לסקר בצורה אובייקטיבית ואמיתית. ללא ספק שיש הרבה היו פייק ניוז בתוך הסושיאל מדיה, יש כלי תקשורת שבאמת לקחו מסרטונים והחליטו לקחת את הסווית, שכן אנחנו ניתן במה לאותם סרטונים שמסיתים על החברה הערבית, ויש אלו שלקחו זווית שאנחנו מסתפק בלהביא פרשנים מהחברה היהודית, ואני חושבת שזה בכלל לא תרם את חלקו. ואני אתן דוגמה, לצערי הרב, בהרבה מערכות של תקשורת, ועל פי שאנחנו יודעים כמה התקשורת משחקת תפקיד חשוב בלשנות את המפה ולהוביל לשינוי אמיתי למציאות המורכבת של כולנו. מה שקרה, שלצערנו התקשורת הפכה וניצלה את חופש הביטוי להסתה, והיו הרבה מקרים, שאני לא רוצה באמת לנקוט בשמות, אבל היו הרבה מקרים של עיתונאים שניצלו את הבמה שלהם בתוך הכלי תקשורת והתחילו להסיט. והדברים האלו מה גרמו? גרמו ליותר תסכול, גרמו ליותר פחד, גרמו ליותר ויותר גזענות, וגרמו ליותר אלימות. כי גזענות היא מובילה לאלימות. אז אני, באמת, בזמן המשבר לא היה לנו קל, אני מדברת כקבוצת בוקרה. דאגנו באמת שננסה באמצעות המדיה שמשפיעה על סדר היום לייצב את הקווים, ולדאוג שבכל סיקור שאנחנו מסקרים, ובנוסף לרעיונות, ובנוסף למדעים שיש לנו, באמצעות כל הגורמים הרלוונטיים, אנחנו גם דאגנו לגייס פרשניות, פרשנים, גם דוברי עברית, דוברי אנגלית. היה לנו חשוב באמת שהחברה הערבית תחשף לעוד קול שפוי, לעוד פרשנים שגם מהווים, שיש להם דעה אחרת, יש להם זווית אחרת. כי לכולנו ידוע עד כמה תקשורת היא כן משפיעה על סדר היום. אז דאגנו באמת לשלול את כל החדשות של הסושיאל מדיה, כי לרוב הזמן זה היה באמת פייק ניוז, ולצערנו הרב הרבה מדיות ניצלו את אותם סרטונים ופרסמו אצלם, דבר שרק הבהיר את המצב, דבר שרק הוסיף על התסכול הקיים. ולכן היה דווקא, אם אני נותנת דוגמה למה שהיה עם הצוות של בוקרב, בנוסף לכל הסיקורים החדשתיים, ובנוסף לכל הגיוס שהבאנו יהודים וערבים ביחד כדי לעשות פרשנות מאיפה זה בא ולמה זה בא, פרשנים במגוון תחומים, אנחנו גם דאגנו לתת את התמונה האחרת, בסיס של המתיחות, לקחנו את ההייטקיסטים ביחד, לקחנו את האקדמיים ביחד, יהודים וערבים, לקחנו את הכל גורם או כל קבוצה, כל תחום שבאמת ינסה לשתף ולשלב ולחפש את המשותף, כי לכולנו ידוע בסוף שאנחנו מדובר במציאות שקיימת, אי אפשר לשנות, אלא רק אפשר באמת להכין תשתית ולמצוא את הדברים המשותפת על מנת להפחית מהקצנה, להפחית מהפחד ואי ביטחון, ובסוף להפחית מהאלימות כאחד גורם. אני לא רוצה באמת להתייחס אפשר להתייחס גם לכל נושא האלימות, מגיפת האלימות, יש הרבה דברים שאפשר להתייחס לקולגים שהיו קודם והתייחסו לדברים, אבל באמת, כי אנחנו גם מוגבלים בזמן, אבל אם אנחנו מסתכלים על כל מה שקורה בתוך החברה הערבית,
זה, אנחנו מדברים על פערים אדירים, אנחנו מדברים על תקשורת מצד שני, שבמקום באמת לנהל שיח אובייקטיבי, אמיתי ולסקר בצורה נכונה, היא מנצלת באמת להסיד, והיו הרבה מקרים, וכולכם יודעים, וכל מה שמי ששומע כאן ומקשיב, הוא נחשף באמת לכל הטעויות של אותם עיתונאים שניצלו את הבמה להסתה, ואני חושבת שזו טעות אדירה באמת להפוך או לנצל את חופש הביטוי לדברים האלו, ואני נותנת דוגמה את כל יום של החלטת השביתה הכללית בתוך החברה הערבית אחרי כל המשבר הזה. התקשורת העברית הפכה לזה ליום של צד קיצוני בקרב החברה הערבית, הרבה אקדמאים ואקדמאיות פותרו מהעבודות שלהם, הרבה אנשים שעדיין לא חזרו לעבודה שלהם בגלל המהלך שלהם, זכות הביטוי, חופש הביטוי לשבות. אז אני אומרת, מה עשתה, מה תרמה את חלקה ואיך תרמה את חלקה התקשורת, כשהיא באה ושמה בטייטל כזה, בראש האייטם, זה בתחילת האייטם, שחברה ערבית היא שובטת, היא מתגייסת, היא הולכת לכיוונים קיצוניים, היא מעודדת אלימות. יש, חשוב לציין שהיום אחד הבעיות שאני חושבת החסמים שלנו, שכן משפיעות על השיח המשותף, זה קודם כל מנהיגות לא שפויה, שהיא טועה הרבה, ויש הרבה אלה שנפלו וטעו, במיוחד בערים המעורבת, באיך להתנהג באמת בשעת אמת. ומצד שני, התקשורת, כל עוד שהתקשורת לוקחת את הקו שלה, לקו קיצוני, לגב של הסתה, לקו של לא לסקר בצורה אובייקטיבית, אנחנו כאן במצב של באמת תסכול, והמצב הזה לא ישתנה. כמובן, אם לא תהיה תשתית, אסטרטגיה לעומק, שמטפלת בצמצום פערים, גם זה לא, כאילו, לא נשתפר ולא נתקדם. וזה, אני חושבת, בזכות שכל אחת, שכל שולחן עגול, כל שיח יכול להביא, באמת, להוסיף רעיונות, להוסיף עוד מחשבות שאנחנו נעשה ביחד, להוביל לשינוי, כי כולנו חייבים לעבוד, כולנו, כל צד חייב לחשוב באמת איך לפתור את אותם חסמים, איך באמת לצמצם פערים, הדרה, אפליה בקרב החברה הערבית, על מנת שבאמת נחזור לפחות אחרי המשבר האחרון, ננסה לחזור לשגרה רגילה, כי כל מי שאומר שבערים המעורבת חזרו העניינים, הוא טועה מאוד, אנחנו בסיקור מלא באופן תמידי, ואנחנו מרגישים שעדיין יש מתיחות, ואני חושבת כאן האחריות היא מוטלת על שני גורמים, שהם בעצם המנהיגות שלא תפקידה בצורה נכונה, וגם הצד השני, המדיה, אני לא יכולה לבוא בסושל מדיה, בפייסבוק, אינסטגרם, בטיק טוק, כי שם אין כל כך שליטה, אבל אני מביאה על הכלי תקשורת, שבעצם הם משפיעים על סדר היום, ובאמת נתמכו על ידי אותם סרטונים מסיתים, אותם מדעים לא ברורים ולא נחומים, דברים שהביאו רק למצב של, שהגענו אליו, בעצם לפצעים, ולצלקת שקיימת עד עכשיו, שאנחנו כל אחד מאיתנו מנסה באמת לרפא את זה, וזה לא קל, וזה דרך ארוכה, ואני מאמינה כולכם מודעים שהמשבר הזה היה המשבר הכי קשה שעבר עלינו. זה לא בגלל כל ההפגנות שהיו בעיר או ביישובים המעורבת. אני התייחסתי לזה בהתחלה, שזה לא בא מחלל. כל האפליה, כל מה שזה, זה ממש נקזו במקום בשבוע אחד, דבר שהפך לכמו שקוראים את האביב הערבי. אבל לצערי התקשורת לא סקרה את האביב הערבי בצורה שכן, מאיפה זה בא. הם סקרו, לקחו את הצד שרק מסית, הצד שרק רוצה לתת את ה... כי בסופו של דבר, מיעוט של קיצוניים משני הצדדים, הם רק מובילים את המקום הזה, למקום לאי ודאות, למקום שאי בו, אין בו ביטחון, ואני חושבת זה תור כל אחד מאיתנו, אם זה כלי תקשורת, אם זה אנשים שמנהלים אסטרטגיות, אם אנשים שנמצאים בכל מיני מערכות
ומובילי גם החלטות צריכים לחשוב היטב באמת איך להתגייס ואיך להביא את הפתרונות המשותפת. לא להתעסק בקונפלקט, אנחנו לא נבוא לפתרון. אם אנחנו מתעסקים בקונפלקט, זה לא יביא שום תועלת. המטרה שלנו לחשוב את המשותף לצמצם פערים, וכאן אני מאמינה שכן נכון באמת לרפא את הצלקת שנגרמה במיוחד בחודשים האחרונים. יש שאלה, איך בציבור הערבי נראה הצעד של רע"מ שהצטרפה, הייתה מוכנה להצטרף אפילו לממשלת נתניהו, ואיך, עד כמה זה נראה כצעד שמועיל לחברה הערבית, צעד בוגדנים? תקשיב, החברה הערבית הפלסטינאית במדינת ישראל היא רוצה להיות חלק בלתי נפרד ורוצה להיות, אבל לא בחינם. זה לא אומר שאם אני מוותרת על כל האג'נדות, אני מדברת עכשיו מה הציבור הערבי מקבל את זה, איך וקיבל את זה תוך כדי הסיכורים שלנו. כי לקחנו גם את הצד של המפלגה ולקחנו את הצד והשמענו את הצד השני. הם רוצים, במיוחד אם אנחנו מדברים על הדור הצעיר הערבי הפלסטינאי, הם רוצים לחיות ולהתפרנס בכבוד, להיות חלק ולשמור ולכבד את גם על הנרטיב שלהם. אבל מצד שני, הם גם רוצים שאותם אנשים שמדגים אותם מנהיגות בתוך הכנסת או כמקבלי החלטות, שלפחות ידעו איך לייצג אותם בצורה הכי נכונה, בלי לוותר לפחות על אני מאמין של כל אחד ואחד. לא לספק, היו כל מיני אים ונגד, אבל בסוף אני חושבת שבכל מקרה, בכל בחירות, בסוף האים באים, אנחנו אף אחד לא יודע מאיתנו מה יקרה עוד חודשים הקרובים, איך, מה יהיה, מה השינויים, עם כל המורכבות סביבנו, אבל זה כמובן יהיו בתוצאות של הבאות של הקלפי. אז מבחינתי אני חושבת שהיו איזשהו פילוג בדעות, שכל צד דיבר את דעתו, אבל לא מכיוון שהם לא רוצים להשתלב, הם רוצים, אבל לא בכל מחיר. הייתה שאלה להילל, למה הוא חושב שרע"מ יותר מתונה מאשר הרשימה המשותפת? מה הקריטריונים? התשובה היא מאוד פשוטה, שרע"מ היה מוכן להשתלב בממשלה, והמשותפת לא. וכנראה שהמצביעים של רע"מ די קיבלו את זה. אז זאת התשובה. בסופו של דבר, כמו שהקומוניסטים תמיד היו אומרים, זה הפרקסיס. זה מה שמתבטא בהתנהגות. אבל לי יש שאלה לרדה. את דיברת מאוד בכלליות, אבל היה הרבה שונות ברמות האלימות של מצד הערבים, למשל בערבה ובסכנין לא היה אלימות, בתמרה היה אלימות כלפי התושבים היהודים. לוד, יפו ואקו היו הרבה יותר אלימים מאשר מקומות אחרים. אז להגיד שזה רק אפליה, כנראה הסבר כללי לא יכול להסביר שונות פרטנית. מה לדעתך? זה לא, האמת שזה לא היה, כן, בוא נחדד, כאילו, זה לא דווקא גלובלי, אני אומרת שזה כל מה שקרה בתוך היישובים, אם זה המעורבת או לא המעורבת, זה לא בא מחלל, זה בא מכל מיני פערים של שנים, זה לא בא ממקום שעכשיו אני קמתי ואני מרגיש, וחוץ מזה, ואני ציינתי דווקא, אותם סרטונים שהיו בסושיאל מדיה בחברה היהודית, גם היו סרטונים בתוך הסושיאל מדיה בחברה הערבית. ועניין ההשפעה מהפייק ניוז זה היה בשני הצדדים, אבל אם אנחנו מדברים על הריאקשן או על כל ההתנהגות וההתנהלות שהייתה בתוך היישובים, אי אפשר להתעלם
ולא להתייחס לאותם פערים. ואגב, היו גם מקרים קודמים בתוך יישובים מעורבת ב-2000 ועוד. אני אתן לך דוגמה בחיפה. גם בכל מה שהיה באוקטובר 2000, עם כל אלה שהקורבנות שהיו, גם בחיפה היו כל מיני תסכולים ופחדים. אבל שם ידע ראש העיר באמת איך להתנהג בשעה כזו. ידע איך באמת להגיד למשטרה, תנו לי, אני אטפל בזה כמו שצריך. גם בנוף הגליל, רונן אפלוט, ידע באמת בשיא המתיחות, שהוא לא רחוק מנצרת, אתה מדבר על 5 דקות. אז את מאוד מצדדת כאילו באופר, שזה טיב היחסים בין ה... בין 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 המנהיגות עומרי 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 גפן, הוא אומר שזה לא רק טיב המנהיגות אלא שגם צריך לבנות מנגנון של ויסות קונפליקטים על פני זמן. אז את לגמרי, זה גם וגם, זה גם וגם. אז את אומרת שזה העיקר, זה מה שמסביר את השוני על פני המרחב, למשל רמלה, בין רמלה ללוד. בדיוק. אוקיי.